אזרחי ישראל, מה שקורה בערי ישראל בימים האחרונים הוא בלתי נסבל. אנחנו ראינו פורעים ערבים, מציתים בתי כנסת, מציתים מכוניות, מסתערים על שוטרים, פוגעים באזרחים שלווים וחפים מפשע. זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל אותו, זה אנרכיה. שום דבר לא מצדיק את זה, ואני אגיד לכם יותר מזה. שום דבר לא מצדיק לינץ' של ערבים ביהודים, ושום דבר לא מצדיק לינץ' של יהודים בערבים. אנחנו לא נקבל את זה. זה לא אנחנו. לא האלימות הזאת, לא הפרעות הזאת. אנחנו נחזיר את השלטון ואת המשילות לערי ישראל בכל מקום, בכל הערים. כל הערבים זונות! עם ישראל חי! אלה בבזמן יתדע בי מובחן! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי! כל הערבים יקד! אימאני בטלוויזיה ישראל! מלחמה! יא בן זונה! יא מנאיה! ערבים זונה! On va voir ton nom. Viva Capitale Municipal!